הזוהר הקדוש דף היומי, שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים כ"ה, כ"ו וכ"ז. למדנו בשיעור הקודם שישנם ג' קולות. ב' קולות שהם קולות, אבל שלא יורדים לתחתון ומשברים סלעים ועושים תיקונים ונותנים את הכוח של התחתון. וכל אחד שהוא נקרא קו אמצעי, הוא הקול שיורד למטה ונותן את כל הכוח לתחתונים. קו האמצעי הוא הקו, דהיינו הדעת המחבר בין ימין לשמאל, הוא הכוח שאיתו צריך להשתמש בעיקר, הוא הקול האמיתי. מה זה קול? הקול קול יעקב והידיים ידי עשיו. דהיינו, רק המעשה לא פותר. הכל זה דבר פנימי. השאלה היא, איזה פנימיות אני רוצה? זה בא מהגר, בא מהשלמות, אבל איזה קול אני רוצה? איזה פנימיות אני רוצה? אומר, פנימיות של קו אמצעי. לא פנימיות שאומרת, אני רוצה את הפנימיות בשביל שאני כל כולי יהיה רק משפיע, או כל כולי יהיה רק מקבל, אלא פנימיות כזאת שהיא משולבת על ידי קו אמצעי. הקו האמצעי הזה אומר עליו, שמי שאין לו אותו ולא עושה את התיקון הזה בעולם, אז יוצא שמי שאין לו קו אמצעי, כך אומר הזוהר הקדוש, ולא עבד על קו אמצעי, כשיגיע לעולם האמת מה יעשה? אין לו כלום. רק המציאות של הקו האמצעי איתה אפשר לבוא לעולם העליון. ואומר בעוד סמכבב שלמדנו אתמול, ואי להם כאשר יצאו מעולם הזה, מי ידרוש ויבקש באדם כאשר ימסרו בידי המלאך דומה, אם אין להם לומר את הקול הזה האמצעי? היום אומר לנו דבר יפה. הרי אנחנו רגילים בקדושה, יש שמרבה מבורך לעולם ולעולמי על מיה. אומר בעוד סמך זין, שבשעה שישראל אומרים אמן יש שמרבה מבורך וכולי בכל רם, כל רם הכוונה קו אמצעי, כי כך פרש לנו לפני שני עמודים, שכל רם, הכוונה קו אמצעי, נעשה זיווג למעלה, והקדוש ברוך הוא מתמלא רחמים, והוא חס על הכל. אז כשישראל למטה אומרים, יש שמי רבה, דיינו מגדילים את הבורא בעיניהם, שיש שבע ובים, שזה שם מבית, זה שם של גדלות, כך אומר הרי הקדוש. אז הכוח הזה של הגדלת הבורא בעינינו, נותן כוח לנשמות שנמצאים בגיהינום, לצאת מהגיהינום. ואם נדבר בגוף אחד, דהיינו כאשר אדם מגדיל את הבורא בעיניו ויש לו רצונות שנמצאים בגיהינום, שהוא שורף את עצמו בכל מיני רצונות ותאוות שהוא לא רוצה אותם אבל הוא לא יכול להתגבר עליהם, אומר יש לך פה סגולה מיוחדת להגיד יש שמרבה מבורך לעולם בכוונה גדולה, שבאמת הבורא הוא דבר עצום וגדול ואני קטן מתבטל בפני גדול, יהיה לך בושה להישאר בגיהנום. זה מוציא אותך מגיהנום. אפילו לשעתו, גם דבר טוב. עוד אומר, לכן בזה לכוון. זה סגולה. מותר להשתמש בסגולות, וכאלה כן. כאשר אדם כך עושה, רומז למלאך, שם ריקל, שיש ג' מפתחות בידו, פותח ג' שערים שבצד המדבר, והם רואים אור של עולם הזה בעשן של אש וסותן דרכי האור. למה? כדי שלא יוכלו להזיק להם. כאשר האדם מפייס את הנקבה, איך מפייסים את הנקבה? אומר פה, בהערת השמאל. מה זה הערת השמאל? גדלים אותה, נותנים לה כלים עצמיים, נותנים לה עצמאות, מחשיבים את הגדלות שלה. ככה, מנסים אותה. אבל יש בזה סכנה. מצד אחד, אם נותנים לה גדלות, היא יכולה להשתלט אליך ולחשוב שצד הזה של השמאל הוא החשוב ביותר. מצד שני, אם אתה לא מנסה אותה, אתה לא מפייס אותה, אין לך מה לעשות בחיים. לא יהיה לך קו שמאל, קו אמצעי. בלי קו שמאל, אין קו אמצעי. מה תעשה? אין ברירה אלא ללכת בקו שמאל.
ולנסה אותה, ולהגדיל אותה ולפייס אותה. ואחרי שמפייסים אותה, אז עושה זיווג בשליטת הימין. אז הזיווג בא מדרכי אמונה. אבל קודם מגדילים את הנקבה. בלי זה לא יכול להיות זיווג אמיתי. מי שרוצה לקחת את הנקבה כמו בהמה, רק לשלוט עליה ודרך זה לעשות זיווג, זה לא זיווג הימין עם שמאל. לא על זה מדובר. קודם שמאלות אחת לראשי, ואחר כך וימינות אחת כני. קודם כל מגדילים את הרצון, מגדילים את ההשתוקקות, ואחר כך אפשר להביא, לתת איזשהו קשר אמוני בין השמאל לבין הימין. עוד אומר שג' פעמים ביום בתפילות, בכל פעם שישראל אומרים בתפילה אמן ישמר רבה, אז הנשמות שבגיהנום מקבלים ההובכה, ולכן ישמר רבה זה סגולה גדולה לעניין של נפטרים. ואם אנחנו כבר מדברים בגוף אחד, אז ישמר רבה עוזר מאוד לרצונות רדומים של האדם שהם פגומים בתוכו, אין לו מה לעשות איתם באופן ישיר, אבל נמצאים בתת המודע העמוק שלו, והם יכולים להיות מתוקנים. על ידי מה? על ידי זה שאתה מגדיל מאוד את הבורא בעיניך בזמן התפילות, ואומר יש שם רבה בכוונה גדולה. לכן יש מה לכוון בזה. ובכלל, שמגדלים את הבורא בעינינו, אז איך אדם לא יתבייש לעשות עבירות? איך אדם לא יתבייש כאשר הבורא מסתכל עליו ונמצא איתו לעשות עבירות? אם חברו נמצא איתו, הוא מתבייש לעשות עבירות. כל שכן כשהקדוש ברוך הוא נמצא איתו. לכן צריך לנסה אותו, הרבה הרבה מעליו. עד כאן היה מאמר של ויולד נוח שלושה בנים. דיינו הוליד את בחינת שם חב ויפת, כאשר שם שהוא קו ימין הוא הגדול, כי הוא האמונה, ואמונה צריכה להוביל בעולם. ולאחר שהאמונה תוביל בעולם, אז התפקיד הוא לעשות קו אמצעי, בבחינת אברהם יצחק ויעקב, שיעקב הוא האב של בני ישראל. עוד סמכתת במאמר דינה דגיהנום אומר שבגיהנום יש שבעה מדורים, מדורים על מדורים, נלמד אותם בהמשך את המדורים הללו. ובמדורים האלו האדם נמצא, כל אדם שמגיע לגיהנום נמצא במדור אחר. הצדיקים משמרים את עצמם מחטא הרשעים ואינם הולכים בדרכם ולא מטמאים את עצמם. כל מי שנטמא, כשנפטר, הוא הולך לעולם האמת, והוא יורד לגיהנום. עד אחד, עד מדור התחתון. מדור התחתון נקרא אבדון, הולך עד המקום שמתאים לו. המדורים הסמוכים זה לזה, הכי תחתונים נקראים שאול ואבדון. משאול עוד אפשר לעלות, מאבדון אי אפשר לעלות. לכן אדם צריך להיזהר, שלא יעשה מעשים של קראת, שלא יעשה מעשים שאי אפשר לעשותם ואסור לעשותם, עד כדי שירד למקום של אבדון. זה אותם אנשים שקלקלו כל כך שאין להם תיקון אלא במוות, כמו כלי חרס שאין תיקונו אלא בשבירה. נוח היה צדיק, היה מטרה בבני דורו, שלא לא רצה שירדו לגיהנום, לא רצה שיבוא צד כזה של גיהנום, של אש או שלג, ויגרום להם למות לפי תאוותם. כי כדרך בולעו, כן פולטו. כדרך שהוא בולע את החטא, כך צריך לפתור את החטא. ואם בתאווה גדולה בלע, אז בתאווה, דיינו באש, צריך לפלוט ממנו. אם בחוסר מס, בעצלות, אז בגיהנום של שלג. גיהנום של שלג הוא קשה מאוד. תארו לכם, אדם נמצא בדיכאון עצום. כמה קשה זה. זה כמו אדם שאתה מאוד מאוד אוהב ולא מתייחס אליך. אתה מיואש. אומר, לפחות שיצעק עליי, שירביץ לי, העיקר שיתייחס אליי, שישרפו אותי. לא, לא. שער שם בשלג. אז כשאדם מגיע למצב כזה, צריך להבין שזה מצב לא בריא ולא נכון. מאיפה כל החטאים באים? מכך שאין קו אמצעי, כמו שלמדנו במאמר הקודם. לכן, נוח הצדיק, הוא נקרא עץ עושה פרי. מהו פרי? למדנו את הנושא הזה כבר.
פרי נקרא הנקבה. ולכן הצדיק עושה פרי, הוא עושה את הנקבה. מי הנקבה שעשה נוח? את הטבע. עשה את הפרי כך, שהפרי הוא מלכות שהתקללה בבינה. ולכן כל הברואים שנכנסו, כל הרצונות שנכנסים למסגרת הרצון הזה של מלכות שמתקללת בבינה, כמו רות שהתקללה בנעמי, כמו הרצון של הרצון לסיפוק מתקלל במידת ההשפעה, שהשמאל מתקלל בימין, כשלשם לוקחים את הרצונות ומשם הם יוצאים, אז יש להם קיום. לכן היה מטרה, כך אומר רבי חייא, היה מטרה בנבראים, ואמר להם, תראו, אני בונה טבע. כנסו לטבע, היו צוחקים עליו. מה היה החטא שלהם שם? כתוב ויראו, והיא כי החל האדם לרוב על פני האדמה, ובנות יולדו להם, הלכו בלי לבושים. דהיינו, אחרי שנולדו לאדם כל מיני כוחות גדולים, רצונות גדולים, נהיה בן אדם. יש לו השתקויות, אומר הרצון שלי ברשותי, הלכו ערומים. מה זה ערומים? המצב של ערומים יוצר תאווה מאוד גדולה. ערומים הכוונה היא בלי לבושים לרצון. אם אני רוצה לאכול תפוח, צריך לבוש לרצון לאכול תפוח. מהו הלבוש? שאני רוצה להגיש אותו לקשר עם השם. כשבאים לקשר וכל אחד רוצה רק את הסיפוק שלו, אחד הסימנים הוא שהוא לא רוצה את הצד השני. כי אם הוא רבס קשר, אז היה בא עם פרי נכון. אבל בני אדם בדרך כלל רוצים סיפוק אישי. הולכים ערובים. לא מלבישים את הרצון בלבושים של כהן, של ישראל. ואז אם יש, אם אין לבושים, אז על זה כותב, ויראו בני האלוהים. מה זה בני האלוהים? ההבנות שבאים מצד הדין, נקראים בני האלוהים. את בנות האדם. דהיינו את הרצונות שנובעים מהאדם. וזה עליהם יסוד ועיקר שגרם להם להמשיך בחטאים, להימשך בחטאים. למה? מכיוון שכשברא גם נולדות ההבנות האלה הגדולות של האדם, של ההבנות של שלמות שבאו מצמצום א', בני האלוקים. ברגע שראו רצונות כאלה גדולים, הולכים מאורטלות, והיו יפות בעיניהם, רצו ישירות את הסיפוק, וגם בנו כל מיני תיאוריות למה הכי נכון ליהנות בחיים. וכמובן, נפלו ממדרגתם. ואלו הם שבאים לגיהנום, וזה השורש לכל החטאים לאחר מכן. הם דחו את האמונה הקדושה, מביניהם ונטמעו. לכן אומר, קץ כל בשר בא לפניי. לא קץ כל לבושים, קץ כל בשר. הצורה הזאת של בשר מאורטל ללא לבושים, בא אצלו קץ לפניי, צריך לעשות לבושים אחרים. צריך ללמד אותם לעשות לבושים. אמר קץ כל בשר, נלמד בעזרת השם, בשיעור הבא. עד כאן היום, שיהיה לכולם בעזרת השם, תשעה באב, עוד כמה שעות תכנס, שהרצון, הקשר של האדם, הצער שלו על החורבן, לא יהיה על משהו גשמי רק, אלא על כך שהאהבה והשלום הם חרבים בעולם, שאהבת ישראל צריכה לגבור בעולם ולהשפיע על כל העולם כולו לשלום ואהבה. עד כאן היום, תודה רבה.